אוקיי. התחלנו להקליט. כן, מה השאלה? אז בנוגע למה ששאלתי אותך אתמול בקבוצה, אז רק כדי לוודא, בזמן אימון, כשאני עובד על הטריינינג סט, אז בעצם אני לא באמת עושה איזשהו חיזוי, נכון? אז צריך לדייק את זה. בזמן שאתה מחשב את הלוס בזמן האימון, אז באמת לא עושים שום חיזוי. כלומר, פשוט עוברים צעד צעד, מזינים למודל את המילה הנכונה בכל פעם. כן. ורואים מה הוא מוציא, ולפי זה מחשבים את הלוס. אז זה מה שקורה ב... מה זאת אומרת רואים מה הוא מוציא? הרי איך אנחנו מחשבים את הלוס? הלוס זה מינוס לוג ההסתברות של המילה הנכונה, נכון? כן, נכון. זה הקרוס אנטרופי. כן, ואיך אני... וכדי למצוא את הדבר הזה, אנחנו צריכים בעצם לתת למודל לחזות התפלגות. אז אנחנו נותנים למודל להוציא את ההתפלגות בסופטמקס, ואז אנחנו ניגשים לכניסה שמתאימה למילה הנכונה, מפעילים מינוס לוג על הדבר הזה, זה בעצם יהיה הלוס שלנו. ובעצם בדקודר, איך זה עובד? אני לוקח את המצב האחרון, את ה-hidden state האחרון מהאנקודר, ואת האמבדינג של האות הנוכחית בפלט, בשפת היד, נכון? ואני מכניס את זה ל-LSTM, ומה שיוצא, אני מעביר את זה לוקטור בגודל של האוצר מילים של הפלט, ועל זה עושה softmax, ומזה מחשב את הקרוס-אנטרופי? נכון מאוד. אוקיי, יופי, אז ברור עכשיו. שים לב שבכל התהליך הזה, לא ממש עשינו חיזוי, נכון? כי כשעושים חיזוי, אז ממש עוברים צעד צעד, וכל פעם בוחרים את זה, נגיד, עם ההסתברות הכי גבוהה. זה מה שנקרא... גרידי דיקודינג. כן. כן, בדיוק. אבל אם אנחנו עושים את זה... רק, אם אנחנו רק עושים את זה בשביל לחשב את הלוס, ומסתכלים רק על המילה שאנחנו יודעים שהיא הנכונה, אז בעצם לא עשינו פה שום חיזוי. ובעצם כשאני מסיים לרוץ על הטריינינג סט, אז אני עושה ריצה אחת על ה-development set, בלי להתקן את הגרדיאנטים, ואני רק מנסה לעשות חיזויים ומחשב את התוצאות, את ואת הלוס. אז באמת, כמו שאמרת, אחרי שמסיימים epoch 1 על הטריינינג סט, אז אנחנו בעצם לא רוצים לחשב את הגרדיאנטים, אנחנו עכשיו מסתכלים על ה-development set. ואז אנחנו עושים שם שני דברים. אחד, זה לחשב את הלוס, שזה פשוט אומר לחשב את אותו לוס שאנחנו מחשבים בזמן הטרנינג, רק פשוט לא להשתמש בו כדי לאמן, כלומר לא לעשות בקורס, זה רק לסכום ולקבל את המספר. ודבר שני זה לחשב את הבלו סקור. בשביל זה ממש צריך לעשות דיקודינג, כלומר ממש צריך לחזור. סליחה, וכשאני ב-development set, אז בעצם החיזוי זה בעצם אני אומר לו להתחיל מהתו ההתחלתי, ואז פשוט שיחזה מילים עד שמגיעים לתו האחרון? כן, אז יש לנו שתי אופציות לעצור. כתבתי את זה גם בתרגיל. אחת, זה אומר פשוט אם הגענו לאורך מקסימלי, שאנחנו לא רוצים להמשיך ממנו. ואופציה שנייה, זה אם אנחנו חזינו את התו שאומר סוף הסיקוונס. אוקיי. יש לנו תו כזה? ברגע שחזינו אותו, אנחנו מסיקים לחזיר. אוקיי, סבבה, תודה רבה. בכיף. עוד שאלות? מישהו על התרגיל? אוקיי. כולם רואים את המצגת? מולטילינגואל NMT? אתם רואים? כן. אז נתחיל.
אז בשיעור שעבר דיברנו על כל מיני שיטות שמאפשרות לנו להגיע למודלים שהם עובדים טוב. כלומר, שהם אפילו עוקפים באיכות שלהם את המודלים הקלאסיים שלמדנו עליהם, את ה-phrase-based model. מישהו זוכר מהם השיטות שדיברנו עליהם? היו שני דברים עיקריים. התמודדות עם ווקאבולרי גדול ועם דאטה נכון, לא מתויג. שעם ווקאבולרי גדול, מה עשינו? מה השיטה שהשתמשנו בה? BPE, נכון. אז באמת, כל השימוש של סאבוורד, טוקן, שהוא בעצם גם שימושי היום בהמון המון משימות אחרות. זה דבר עיקרי שדיברנו עליו. וכמו שדוד אמר, דיברנו גם על איך אפשר להשתמש בדאטה לא מתויג. כלומר, המון טקסט בשפת היד, שמה השיטה שהצענו שם? שזוכר? תרגום לצד השני. נכון, back translation. כמו שליאור אמר, השתמשנו ב-back translation, שזה אומר תרגום הפוך. לקחנו, אימנו מודל בכיוון הפוך, השתמשנו בו כדי לייצר דאטה סינתטי, ואז השתמשנו גם בדאטה הסינתטי הזה, כדי לאמן את המודל בכיוון שמעניין אותם. אז אלה שתי שיטות עיקריות. ואז בסוף השיעור דיברנו גם על נושא של טרנספר לרנינג. כלומר, אם יש לי זוג שפות מסוים שיש לי המון דאטה עבורו, ויש לי זוג שפות אחר שיש לי פחות דאטה עבורו, אז אני יכול אולי לאמן אותם ביחד, ואז להגיע לביצועים עוד יותר טובים. וכל הרעיון הזה בעצם הוביל בצורה די טבעית למה שנקרא מולטילינגואלנטי. אז אם שיעור שעבר, כשדיברנו על טרנספר לרנינג, אמרנו שנאמן מודל גדול, נגיד צרפתית לאנגלית, ואז ממנו נתחיל איזה מודל ילד, שהוא יהיה נגיד צרפתית לקזחית, או קזחית לאנגלית. אז מה שקורה במולטילינגואל NMT, זה רעיון אחר. אנחנו אומרים, בואו ממש נאמן כמה זוגות של שפות, ביחד, כלומר בו זמנית, לא בצורה טורית, אלא ממש בצורה מקבילית. כלומר, תוך כדי האימון אני מאמן גם זוג שפות אחד וגם זוג שפות אחר. יש לכם רעיונות מה זה אומר על המודל שלי? למשל, במה אני צריך לתמוך בצד הפלט או הכלט? צריך ממש לתמוך בטוקנים של שפות שונות. כלומר, אוצר המילים שלי, אם עד עכשיו דיברנו על אוצר המילים שבכל צד, בקלט ובפלט, הוא בעצם מכיל שפה אחת בדרך כלל, אבל עכשיו אנחנו כבר במקום שבו אוצר המילים יכול להיות מכמה שפות, גם בקלט וגם בפלט. אז זה כבר באמת סיפור אחר. מה שזה מאפשר לנו, זה מאפשר לנו יותר, נקרא לזה knowledge transfer, כלומר, אם בטרנספר לרנינג אנחנו משתמשים בפיצ'רים שלמדנו עבור משימה אחת כדי לפתור משימה אחרת, אז כאן אנחנו יכולים לעשות את זה אפילו עוד יותר. אנחנו יכולים להשתמש בהמון זוגות של שפות, אנחנו יכולים לקבל את זה גם בשפת המקור וגם בשפת היד, אז זה יכול לאפשר לנו לשפר את האיכות. אבל, דבר שהוא אולי עוד יותר מעניין, זה שזה יכול לעזור לנו מבחינה פרקטית. כלומר, אם יש לי עכשיו 10 שפות, אוקיי? ואני רוצה לאפשר תרגום בין כל השפות לכל השפות,
אז אם אני חייב שיהיה לי נגיד שרת אחד או מודל אחד פר זוג אפשרי, אנחנו נשארים פה עם כמות ריבועית של זוגות, שזה המון. אבל אם אני אומר שיש לי מודל אחד שיכול לתרגם מכל שפה לכל שפה, אז אני יכול לפרוס בעצם את הדיפלוימנט רק למודל אחד, שרת אחד, וזה הרבה יותר פשוט. אז יש לנו פה גם יתרונות מבחינת האיכות של התרגום, וגם יתרונות פרקטיים. אוקיי? ואולי עבודה הבולטת, שבעצם הראתה שיטה מאוד מאוד פשוטה לעשות את הדבר הזה, זה עבודה של גוגל מ-2016, שאנחנו נדבר קצת גם על מה שעשו שם, וחשוב להגיד שבעצם הרעיון הזה זה מה שאפשר בגוגל טרנסלייט בעצם לעבור לניורל משין טרנסליישן בפרודקשן. זה בעצם היה המקום הראשון שהיה שם מערכת תרגום בסיס דיפ לרנינג שפרוסה בצורה מסיבית, בסקייל עולמי, ואחד הדברים שבעצם אפשרו את הדבר הזה זה באמת הרעיון של תרגום רב-שפתי או מולטי-לינגואל NLP. למה מציין זירו שוט טרנסליישן? מה זה? תתייחס למה הוא מציין שזה Zero Shot Translation? אז על Zero Shot Translation אנחנו גם נדבר במשך. אוקיי? Okay? אם לא, זה לא יענה על תופעות, אז תזכיר. רואי? כן. בעצם מה שאתה אומר, שבמערכת הזאת של Google Translate, אם אני רוצה להגיד לתרגם משפה פחות נפוצה לשפה פחות נפוצה אחרת, אז בעצם מה שהם עושים, הם עוברים תמיד דרך שפה אחת שהיא ידועה? זה באופן כללי דבר שהוא נפוץ, מה שנקרא pivot translation, כלומר, בסוף אין לך דאטה לאימון בין כל הזוגות האפשריים, נכון? לא יודע, נגיד, אתה רוצה לתרגם אתיופית לרוסית, אוקיי? יכול להיות שאפילו בארץ זה יכול להיות שימושי, אבל אין לך תרגומים כאלה אחד לאחד, מה שאתה יכול לעשות זה לעבור דרך אנגלית, למשל. אבל ספציפית מה שאנחנו מדברים כאן, ושוב זה יותר ברור כשנתחיל להסביר על זה, זה שאנחנו נגיד נאמן מערכת של אתיופית לאנגלית ואנגלית לרוסית במערכת אחת. אוקיי? ואז בעצם מה שיקרה כשאנחנו נדבר על זירו שוט, זה אנחנו נראה שאפשר לעבור מאתיופית ישירות לרוסית, גם בלי לעבוד דרך אנגלית. אז זה בעצם מה שנקרא זה ירוש. אבל אנחנו נדבר על זה. עוד שאלות על זה? אני רק רציתי להבין, אם אתה אומר שזה יותר טוב מלאמן זוג, או שזה לא משהו שאמרת? אני לא... אז מלאמן זוג אחד? כן. אז התשובה היא תלוי. אוקיי? ואנחנו נדבר על זה גם. אוקיי? סבב. כן. אבל באופן כללי, לזוגות שאין להם הרבה משאבים, זה לאו את החוזר. כמו שראינו בהרצאה הקודמת עם הטרנספלון. תודה. אוקיי. אז מה זה תרגום רב-שפתי, או מולטילינגואל ניורל משין טרנסליישן? יש כל מיני גישות. גישה אחת אומרת את הדבר הבא. נגיד אנחנו רוצים לעבור מאנגלית, לכמה שפות שונות. כלומר, תמיד אנגלית תהיה שפת המקור שלנו. Okay? מה זה בעצם מאפשר לנו? זה מאפשר לנו לחלוק את המידע מצד המקור. Okay? נגיד, יש לי המון המון דאטה של אנגלית לצרפתית, אבל אין לי הרבה דאטה של אנגלית לעברית. אז אם אני אמן אותם ביחד, נקבל אנקודר שיודע ממש טוב אנגלית, ואולי זה ישפר לי גם את הכיוון של אנגלית לעברית. אז באמת הייתה שיטה כזאת, שבעצם אמרו, בואו ניקח אנקודר אחד, ודיקודר שונה לכל שפת יעד. אוקיי? מה נחמד בזה? אז כמובן לכל שפה יש את הפרמטרים שלה בצד היעד, אוקיי? יש לה את הדיקודר שלה, אז הן לא יפריעו אחת לשנייה. אוקיי? מה זה אומר להפריע? חשבו שבסוף יש כמות פרמטרים מוגבלת לכל שפה,
אם יש כמות פרמטרים מוגבלת וכמות אינסופית של מידע שצריך לקודד, אז בסוף השפות גם יכולות להתחרות אחת עם השנייה על כמות הפרמטרים. אז אם עושים דיקודר נפרד, למשל זה אין לנו את ההפרעה הזאת. אבל מה הבעיה במודלים כאלה? שהארכיטקטורה היא כבר הרבה יותר מורכבת. נכון, אנחנו לא יכולים לקחת את הקוד שאתם כותבים עכשיו בשיעורי בית ולהתחיל לעבוד עם זה. אתם צריכים עכשיו להתחיל לצבח את הקוד, לעשות ארכיטקטורה שמכילה שני דיקודרים, צריך לבחור כל פעם דיקודר אחר. וגם באופן כללי, יש פחות פרמטרים שמשתפים. אז זה גישה אחת, לשחק עם הארכיטקטורה. רואי? שאלה? כן. למה אין שיתוף בפרמטרים? זאת אומרת, אם נגיד יש attention, attention הוא לא יושב באנקודר? אז יש שיתוף בפרמטרים, כי האנקודר זה אותו אנקודר, אבל אין שיתוף מקסימלי נקרא לזה. אוקיי? מה זה אומר? לא, כשהדיקודר הוא נפרד, למשל הוא נקרא לזה. אוקיי, יכול להיות שגם, נגיד אם יש לך רוסית ואוקראינית וזה שפות מאוד דומות, יכול להיות שכן הייתה רוצה לשתף את הדיקודר. אוקיי, וזה לא יכול לגרום לדריסה, שכאילו הדיקודר, נגיד, של שפה אחת יעשה attention אחד, והדיקודר של שפה אחרת יגרום לattention להיות אחר? כן, אז כמו שאמרתי, אמרתי זה ביתרונות, אבל זה יכול להיות חיסרון. בעצם אמרתי זה ביתרונות, שכשכן משתפים, יכול להיות הפרעה, interference, מה שקראתי. שוב, בעיקר בגלל שזה פשוט כמות פרמטרים מוגבלת, ואתה צריך לחלק אותן איזשהו בין כל השפות. כמו שאתה מוסיף שפות, זה יותר קשה. אז כן, זה טרייד אוף כזה. אוקיי. אוקיי? כן, תודה. אוקיי. אז הגישה השנייה, שהיא באמת הגישה של המאמר שהזכרתי בהתחלה, בעצם אומרת את הדבר הבא. בואו נשתף את כל הפרמטרים. כלומר, עם אותה רשת, אותו אנקודר דיקודר שאתם מממשים בשיעורי בית, אנחנו נעשה גם תרגום מאנגלית לעברית וגם תרגום מאנגלית לצרפתית. מה הבעיה בדבר הזה? יש לך המון אפשרויות במצא? המון אפשרויות, כמה? אתה אולי תפספס כל מיני מאפיינים שהם ייחודיים לשפה. אוקיי, זה אולי קצת קשור באמת להפרעה הזאת שדיברנו עליה. מה עוד זה בעייתי פה? שיש לי את אותו דיקודר או אותו אנקודר? אני חושב שזה הרוכבי הגדול, אז כאילו יש לך המון אפשרויות להחליט כל מילה מהי. יש לך את כל המילים מעברית וכל המילים מצרפתית. נכון. אז מה בדיוק הבעיה הפרקטית? אני מכניס עכשיו משפט באנגלית, נכון? איך המון דאטה בשביל זה, כדי לאמן. מעבר לדאטה, אם המערכת תומכת גם בעברית וגם בצרפתית, ביציאה, איך היא תדע בכלל איזה שפה לתרגם? אני עכשיו מכניס משפט... אנחנו מכניס לה איזשהו אינפוט כזה. נכון, אבל זה כבר פתרון. נכון, אז על פניו, אם לא מוצא איזשהו טריק כאן, אני משתף את כל הפרמטרים, המערכת לא תדע האם להוציא עכשיו עברית או להוציא עכשיו צרפתית, כשאני מכניס משפט באנגלית. כמו שאורי אמר, איך פותרים את הבעיה? אז שימו לב שכאן הטוקן הראשון הוא מה שנקרא language token. אנחנו מכניסים איזשהו טוקן מיוחד, מילה מיוחדת, בתחילת המשפט. הקלט, שבעצם המילה המיוחדת הזאת אומרת לאיזה שפה אני רוצה לתרגם. אז אם נכניס את המשפט הזה באנגלית, יחד עם טוקן שאומר לעברית, to Hebrew, אז באמת אני מאמן את המודל להוציא עברית, וכשאני אומר לו to French, אני אאמן אותו להוציא צרפתית. אוקיי? שימו לב שהטוקן הזה הוא גם בעצם משתתף כחלק מה... מנגנון ה-attention, שגם הוא יסתכל עליו, ולכן המודל יודע בכל צעד תמיד להסתכל, לתרגם לשפה שהיינו רוצים. אוקיי, זה ברור?
אז היתרון כאן זה שפה אנחנו באמת ממקסמים לגמרי את שיתוף הפרמטרי. אנחנו לא רוצים שום החלטה מצדנו של לעשות דיקודר כזה לכל שפה, אין קודר כזה לכל שפה, ולהחליט, לא יודע, אולי שפה אחת צריכה דיקודר יותר גדול, שפה אחרת צריכה דיקודר יותר קטן. אנחנו לא מתערבים בכלל בהחלטות האלה, וכל מה שאנחנו עושים זה פשוט נותנים למודל לבחור איך הוא רוצה לנצל את הפרמטרים. כל השפות משתפות את כל הפרמטרים, והמודל בעצם לומד איך לבזר את את הקפסיטי שלו, את הפרמטרים שלו בין השפות השונות. זה ברור? רואי? כן. חשבתי אולי כשעושים דבר כזה, כשעושים שיירינג של כל הפרמטרים, אז רגע. אז לא קורה, נגיד, מצב או שאפשר אולי איכשהו לגרום שבעצם הרשת תוציא מאפיינים טקטוקיים, אולי תחביריים כאלה של השפות, תמצא איזשהו מכנה משותף, נגיד, שבפועל זה לא קורה הדבר הזה. אז אנחנו נדבר על זה. אוקיי, אנחנו נדבר על בעצם מה הרשת לומדת, כשבעצם מכריחים אותה לתמוך בכל כך הרבה שפות. מעניין. אוקיי. אז דיברנו על המודל הזה, המודל הג'וינט המשותף, שבעצם כל הפרמטרים משותפים. וחיסרון שלו זה שבאמת השפות כן יכולות להפריע אחת לשנייה. כלומר, שוב, תחשבו, אם אני עכשיו מאמן גם אנגלית לצרפתית וגם אנגלית לגרמנית ביחד, ויש לי ברשת 100 מיליון פרמטרים, אבל יש לי 200 מיליון דוגמאות מכל שפה אפילו, אז בטוח שיהיה לי פה איזשהו צוואר בוק. כלומר, המודל פעם אחת ירצה לנצל את הפרמטרים עבור צרפתית, פעם אחת עבור גרמנית, ויכול להיות שהשפות יתחילו להפריע אחת לשנייה. אוקיי, אז זה בעצם טרייד-אוף שיש לנו כאן. רועי, יהיה לך ייצוג של ביד, נניח יש לך, נניח אתה עושה BP, אז יכול להיות לך איזשהו word piece, כאילו יכול להיות לך איזשהו חלק של מילה, שהיא משותפת לכמה שפות, נניח, גם לאנגלית וגם לגרמנית, רצף של אותיות. אתה תעשה שימוש, אתה נותן ייצוג לכל שפה, או שזה... או ש... אז שאלה טובה, שאלה טובה. זה לבחירתך. באופן כללי, הפרקטיס הוא לא לעשות ייצוג מיוחד לכל שפה, ולתת למודל להבין לבד, איך לחבר את הדברים ומתי הוא נמצא באיזו שפה. יש עבודה ששלחתי לכם בוואטסאפ אחרי אחת השאלות של אופיר פרס, שהיה באוניברסיטת תל אביב, ששם בעצם הציעו יותר מזה, כלומר, בואו נשתף את כל האמבדינג, גם בין שתי השפות, וגם כשאנחנו עושים סופטמקס, וגם אנחנו כופלים באיזה מטריצה, שהיא בעצם באותו גודל שמטריץ את האמבדינג, כי היא מביאה אותנו מה-LSTM לאוצר המילים, ובכניסה אנחנו הולכים מאוצר המילים ל-LSTM, אז בעצם זה אותו גודל. הם הציעו אפילו את הדבר הזה לשתף את הפרמטרים, וזה דבר שעובד, עובד לא רע, וזה גם חוסך לנו הרבה זיכרון, אם אין לנו. אז באופן כללי, הנטייה היא לא לעשות סימול מיוחד, של איזה שפה הגיע ה-word piece הזה, אלא לתת למודל להסיק את זה לבד מההקשר. כלומר, זה יכול באמת לגרום אולי לטעות. אוקיי? תודה. אוקיי, אז נמשיך. אז זה באמת מודל מאוד מאוד פופולרי, לכל הרעיון הזה של תרגום רב-שפתי, וזה בעצם הארכיטקטורה הכללית של הרבה מאוד מהמודלים בגוגל טרנסלייט. וכבר הפרודקשן הראשוני, בהרבה מהשפות הם היו בעצם חלק ממודלים שהם מולטילינגואל. אז עוד גישה, והיו הרבה כאלה, היא גישת הבין לבין. כלומר, אם בקיצון אחד אמרנו, עושים דיקודר נפרד לכל שפה, או אנקודר נפרד לכל שפה, ובגישה אחרת אמרנו משתפים הכל. גישה השלישית היא
לבחור כל פעם איזשהו סט מוזר מסוים של פרמטרים ואותו לשתף. למשל, המאמר שהציע שלשתף הכל חוץ מהאטנשן. כלומר, רק הרכיב שמחשב את המשקלים של האטנשן, רק הוא יהיה ייחודי לכל שפת יד, למשל. ולפי שפת היד שלי אני אבחר בעצם באיזה אטנשן להשתמש. אז זה גישה אחת. מה זה? האינטואיציה. האינטואיציה אומרת שלמשל שפות שונות יש להן תחביר מאוד מאוד שונה. הן צריכות ללמוד תופעות שונות שלמשל סידור מחדש של המשפטים וכל מיני דברים כאלה. ולכן עדיף להפריד את האטנשן שהוא כאילו המנגנון שאמור ללמוד את ההתאמה בנוספות. זו בגדול האינטואיציה. האם בדיוק זה מה שקרה או לא, קשה להגיד, אבל הם הראו שאם עושים את זה, זה יכול לשפר קצת את הביצוע. יכול להיות שהשיפור הזה גם נבע רק בגלל שיש עוד פרמטר. אפשר לקרוא את המאמר ולראות את מה... אבל זה בגדול אינטואיציה. בטריינינג אני צריך בעצם למצוא את כל הפרמוטציות של שפות? בגישה הזאת שלהם, אני חושב שצריך להראות לו כל זה. אז שוב, אם אתה רוצה לאמן מודל שעובד טוב בין כל הזוגות האפשריים, אז עדיף שתראה לו באמת דוגמאות מכל הזוגות האפשריים. אם אין לך, אז אתה כבר נמצא בעולם של זירו, שעוד שעוד נדבר עליו. אבל ספציפית לגבי השיטה הזאת, אז עשו מנגנון attention נפרד לכל שפת יד שאתה תומת לו. כלומר, הכמות פרמטרים פה גדלה בצורה ליניארית. לפי כמות שפות יד. האינפוט הוא רק אנגלית. כן, או שגם אם הוא כמה שפות שונות, אתה לא שומר attention מיוחד של שפת מקור. אופציה אחרת, אולי קיצונית בעולם הזה, שחבר'ה מ-CMU, מקרנגי מלון, שהם הציעו ללמוד איזה פרמטרים בדיוק אנחנו משתפים. אוקיי? אז לא ניכנס פה בדיוק לארכיטקטורה שהם עשו, אבל בגדול, הרעיון הוא שיש עוד איזשהו רכיב ברשת, נקראו לזה הפרמטר ג'נרייטור, שהוא בעצם לומד איזה פרמטרים משתפים ואיזה פרמטרים לא משתפים. אוקיי, אתם רואים שיש פה מה שנקרא decoupled ו-coupled. אוקיי? אז ממש לפי בזמן האימון, end-to-end, הרשת לומדת מה לשתף ומה לא לשתף. אוקיי, שוב, זה בעיקר ברמת רעיון. כלומר, לא ראיתי שהיו שימושים פרקטיים לדבר הזה, אבל זה רעיון מעניין. כלומר, אנחנו רוצים כן לעשות איזושהי הפרדה, אנחנו רוצים שתהיה, אנחנו רוצים לעודד אותה אולי אפילו, אבל אנחנו לא יודעים בדיוק מה להפריד וכמה, ולכן אפשר לתת לרשת ללמוד את זה. אוקיי? אז זו עוד גישה מעניינת לבעיה הזאת. באופן כללי, המודלים האלה יותר מורכבים, ובפרקטיקה רוב המערכות משתמשות בשיטה הפשוטה, שפשוט לשתף את כל הפרמטרים. אוקיי? אבל יש עוד המון מחקר בנושא הזה, וכל שנה יוצאים עוד ועוד רעיונות של איך אפשר לשחק עם העניין הזה. שאלות? אוקיי. אז נמשיך. אז דיברנו על כל מיני מצבים שיכולים להיות לנו בתרגום רב-שפתי. סטינג אחד שיכול להיות לנו, זה מה שנקרא many to many. כלומר, יש לנו הרבה שפות יעד והרבה שפות מקור, אוקיי? דמיינו שכל ריבוע פה זה שפה. צד שמאל זה שפות המקור וצד ימין זה שפות היעד. אוקיי? אז שימו לב שאין לנו חיצים בין שפה לעצמה. קצת קשה לראות פה. אוקיי, אז אין לנו חיצים בין גרמנית לגרמנית, או בין אנגלית לאנגלית.
ויש לנו את כל הקומבינציות האפשריות. עכשיו, אם יש לנו חץ כזה אפור, זה בעצם אומר שכשאנחנו מאמנים את המודל, יש לנו דוגמאות עבור זוג השפות הזה. אוקיי, אז נגיד במודל הזה, יש לנו דוגמאות בין כל זוג שפות אפשרי. אפילו יש לנו דוגמאות של איך לתרגם איטלקית להולנדית. אוקיי, זה מה שממש העלנו מידע כזה. הבעיה היא שהמקרה הזה הוא מאוד מאוד נדיר. כלומר, בדרך כלל כשאנחנו מתקלים, לפחות ברמה האקדמית, במה שקיים לנו, אז מה שקיים לנו, זה בדרך כלל דווקא משהו יותר מהצורה הבאה, שיש לנו רק דוגמאות לחלק מהזוגות, אוקיי? ולחלק מהזוגות אין לנו. כלומר, יכול להיות שיש לי מאנגלית לגרמנית, ומאנגלית לרומנית, אבל למשל אין לי מאיטלקית לרומנית. לכן יש לנו את החיצים המקווקווים האלה. מה זה אומר? אני עדיין יכול לבקש מהמודל שלי לתרגם מאיטלקית לרומנית. איך אני יכול לעשות את זה? לפי המודל שעכשיו ראינו. עבור דרך שפת ביניים שכן מקושרת להם. לא. אז זה אפשרי, אבל זה מה שאני צריך לעשות שני צעדים. תרגם מאיטלקית למשהו וממשהו לרומנית. אבל אם אני רוצה לעבור ישר מאיטלקית לרומנית, איך אני יכול לבקש מהמודל לעשות את זה? אתה מגדיר טוקן כזה של מה שפת היד שאתה מבקש בה? כן, אז אמרנו, אנחנו מכניסים את המילה הראשונה, נכון? המילה הראשונה קובעת משפת היעד. אני יכול להגיד, להזין משפט באיטלקית, להגיד לו, עכשיו תעבור לשפת היעד רומנית. נכון? אני יכול לעשות את זה. אבל שימו לב שהמודל אף פעם לא יתאמן על הזוג הזה. לכן הקו הזה הוא אדום, ולכן זה נקרא בעצם zero shot. כי אנחנו בעצם מפקשים מהמודל לפתור בעיה שהוא אף פעם לא יתאמן עליה בצורה ישירה. אוקיי, זה ברור? זה, איך זה עובד, מודל כזה? כי הרי כל הרעיון זה... אנחנו נדבר על זה. אנחנו נדבר על זה, וספציפית הדבר היותר פרקטי שקורה זה בעצם מודלים שהם ממוקדי אנגלית, English centric, שבעצם בתכלס מה שיש לנו זה רק תרגומים מאנגלית ולאנגלית, ובעצם כל כיוון אחר הוא יהיה זירו שוט. כן, זה בעצם המצב היותר סביר, נקרא לזה. כי פשוט אין לנו דאטה שהוא לא כולל אנגלית בדרך כלל. או רוב הדאטה הוא דווקא מאנגלית או לאנגלית. אז אלה הסטינגס שבעצם יש לנו ב-Many to Many. ועוד דברים שכיחים זה מודלים שהם Many to One, כלומר, הרבה שפות שעוברות כולן לשפה אחת, כמו השכיח באנגלית. ו-one to many, אוקיי? למשל, אנגלית לכל שאר השפות. אוקיי? אז כל אלה זה בעצם סטינגס שיכולים להיות לנו בעולם אמיתי. אוקיי? יכול להיות שאנחנו עכשיו באים לתרגם באיזושהי חברה, איזשהו ארגון, ומבחינת הדאטה שזמין לנו, זה רק אחד מהאופציות השונות. וכמובן שמודלים של many to one ו-one to many, פשוט אפשר לאמן אותם בצורה הפוכה, ואז מקבלים את אותו מודל. אוקיי, שאלות על זה? מעולה. טכנית, מבחינת הדאטה שהם מתאמנים עליו, אז מאיפה יש להם בעצם תרגומים שהם מדויקים? זאת אומרת, זה מה... אני מניח שזה לא... אז יש הרבה מקורות שמשתמשים בהם. למשל, משתמשים באתרי חדשות שמתורגמים, משתמשים בכל מיני תכתיבים של גופים ממשלתיים, למשל האום חייב להוציא כל סיכום דיון בכל השפות של האום, כל השפות שתומכים בהם בצורה רשמית, או האיחוד האירופי, אותו דבר. אז יש המון המון מקומות שבעצם באופן טבעי מייצרים תרגומים,
מעבר לזה שכמובן יש גם חברות תרגום, שזה מה שכל המטרה שלהן, והן מייצרות לאורך זמן הרבה הרבה דאטה. עוד אופציה זה בעצם לעשות קרולינג לווב, ובעצם לאתר את האוטומט במקומות שנראים כמו תרגום. ולקוות שהם יהיו תרגומים טובים, אבל כמובן שזה הרבה יותר רועש. כלומר, עדיף לפנות לחברת תרגום ונגיד לרכוש ממנה הרבה תרגומים. אוקיי? אז נמשיך. מה שנדבר עכשיו זה על בעצם לקחת את הרעיון הזה של תרגום רב שפתי, ובעצם לקחת את זה עוד צעד אחד של מבחינת הסקייל. כלומר, רוצים לקחת המון זוגות של שפות, ובעצם לאמן מודל אחד עבורה. אז גילוי נאות זה במקרה עבודה שאני עבדתי עליה. אז מה אנחנו בעצם רואים? כשהיינו ב-2018, לפני שנתיים, אז רוב העבודות בעצם התמקדו במשהו כמו 5 שפות בו זמנית, או 20 כיוונים שונים של תרגום. יש לנו פה באדום את מספר כיוונים, שימנו מודל רב שפתי ובכחול את מספר השפות השונות. חוץ מעבודה אחת שאנחנו נזכיר אותה בהמשך, אבל באמת זה היה הסטנדרט. ונשאלת השאלה, למה לעצור כאן? זה בעצם העבודה שאנחנו עשינו. אמרנו, בואו נראה אם אנחנו בעצם נגישים למידע מהמון המון שפות, בואו נראה עד כמה אנחנו יכולים בעצם לדחוף את הרעיון הזה קדימה. אז מה עשינו? התחלנו מניסויים במידע שהוא יחסית קטן וזמין בצורה פומבית, TED Talks. כולם מכירים, TED Talks זה הרצאות שפתוחות לכולם, בדרך כלל באנגלית, ויש המון אנשים שבעצם מתרגמים את הכתוביות להרצאות האלה, כדי שהן יהיו נגישות לכלל. אז מה שעשינו, לקחנו תרגומים של אותו TED מ-58 שפות. כמובן זה מאנגלית ולאנגלית, שני הכיוונים. כשכמות הדוגמאות הייתה מאוד מאוד שונה בין שפה לשפה. אוקיי, היו שפות מסוימות שהיו רק 3,000 דוגמאות של משפטים מתורגמים. והיו שפות שהיו יחסית עשירות עם 200,000, שגם זה לא הרבה מאוד, אבל זה כבר משהו. אבל זה היה מאוד מאוד לא מאוזן. כלומר, היו שפות שהיה בהן יותר דוגמאות, ושפות שהיה בהן פחות. עוד דבר ששמנו לב אליו, שבסט הזה היו רק 260,000 משפטים מקוריים באנגלית. כלומר, זה אומר שרוב השפות הם בעצם תרגומים של אותם משפטים באנגלית. אוקיי, אז תחשבו על זה שאם יש לנו נגיד אנגלית לערבית ואנגלית לעברית, אז הרבה מהמשפטים באנגלית יהיו משותפים, יהיו אותם משפטים. אז מה עשינו? אמרנו, בואו ניקח מודלים זהים, אוקיי? מודלי טרנספורמר שדיברנו עליהם, ובגודל זה, כלומר, 93 מיליון פרמטרים, זה נשמע הרבה, זה לא כזה הרבה, זה מה שנקרא טרנספורמר בייס. שיתפנו את כל ה-world peace, בין כל ה-60-58 שפות האלה, ולמדנו 32,000 סימבולים. ובעצם השווינו בין כל מיני settings, ה-many to many, שדיברנו עליו, שזה בעצם הכל מעבר לאנגלית, many to one, הכל לאנגלית, one to many, וכמובן הבייסלנים שזה אחד לאחד. כלומר, מה קורה אם אני פשוט מאמן מודל אחד עבור זוג ספציפי. אוקיי? כל המודלים הם היו בעצם מודלים ג'וינט, כמו שדיברנו עכשיו, שמשוספים את כל הפרמטרים. אוקיי, אז ככה זה נראה.
יש לנו כאן בעצם כל עמודה, מתארת את כמות הדוגמאות שיש לנו עבור זוג שפות ספציפית. אוקיי, זה ברור? מה הסטינג? כן. אז מה קורה בעצם במצב כזה? אם אנחנו משווים בעצם את הבייסליינים, שזה מודלים שהם עושים רק זוג אחד, נגיד אזרבייג'נית לאנגלית או בלרוסית, שפות עם יחסית מעט גם דוגמאות, שימו לב שהבייסליין של לאמן מודל אחד עבור זוג אחד, מאוד מאוד נמוכים. ממוצע 11 בלו. וברגע שהולכים למודלים של many to one, או many to many, אז אנחנו מקבלים תוצאות הרבה הרבה יותר טובות. אז כבר אנחנו רואים שבאמת אנחנו יכולים לקבל בוסט, בעצם זה שאנחנו מאמנים המון שפות ביחד. כל הטרנספר שדיברנו עליו וכולי. אבל מה שמוזר פה... אני חושב שזה לשפר את השפות הנדירות. אבל אני מניח שזה גם פוגע בשפות הנפוצות, לא? שאלה טובה, אנחנו נדבר על זה. נראה את זה. אוקיי? אז למעשה זה בדיוק הבולט הבא. אז, כמו שאתה רואה פה, השפות האלה היו מאוד מאוד נדירות, עם כמה אלפי דוגמאות בודדות, אבל גם כשהולכים לשפות עם, או לפחות השפות הכי גדולות בדאטה סט הזה, אז עדיין רואים את אותו דבר כמעט בכל, כמעט בכל המקרים. Okay, אולי חוץ מעברית, ששם הייתה תוצאה טיפה שונה. אבל בממוצע אנחנו רואים שהרבה יותר טוב להשתמש, אפילו ב-many to many. ושזה קצת דבר מוזר. כי שימו לב שהמודל many to many, יש לו משימה הרבה יותר קשה. נכון, הוא צריך לתרגם, הוא מאומן בעצם, לתרגם מהרבה שפות להרבה שפות. לעומת זאת, מודל many to one, יש לו משימה הרבה יותר קלה, כי הוא צריך להוציא רק אנגלית. כלומר, יש לו הרבה יותר פרמטרים לנצל. אז זה דבר ראשון שראינו, שהיה מאוד מוזר. ניסו לנתח מה בדיוק קורה. אפרופו כל הטרייד-אוף הזה שדיברנו עליו. אז בעצם מה שראינו זה הדבר הבא. שאם אנחנו מסתכלים, אז כל הקווים הכתומים, זה הביצועים של המודל, על ה-development set, okay? עבור מודל ה-many to one, שמוציא רק אנגלית. קווים הכחולים, השלמים זה הביצועים של המודל many to many, okay? והקווים המקווקווים זה הביצועים של המודל על ה-training set. Okay? אז מה קורה פה? אנחנו רואים שכשהמודל many to one צריך להוציא רק אנגלית, מאוד מאוד קל לו, לשנן את הפלט. כלומר, שימו לב, הוא מגיע כבר לבלו סקור של מעל 60. אוקיי, שזה ממש תוצאות מוברכות. כלומר, בעצם מה שהוא לומד בפועל זה פשוט לשנן את כל המשפטים באנגלית. עכשיו, שימו לב שאמרנו שהדאטה סט הוא גם היה מולטי-ווי, כלומר, בכל השפות זה היה את אותם משפטים באנגלית. לכן היה לו קל מאוד לשנן אותם. לעומת זאת, ברגע שאנחנו מוסיפים גם הרבה שפות בפלט, את המודל many to many, אז כבר יש לו משימה הרבה יותר קשה. הוא חייב ללמוד להוציא את כל השפות, ואז בעצם הרבה יותר קשה לעשות overfitting, והוא למעשה מפעיל טוב יותר. אוקיי, אז רואים שגם התוצאות על ה-development set יותר טובות. בכל איטרציה, אתם ייצרתם את כל התרגומים? זאת אומרת, כל התרגומים השפיעו על הלוס, או שבכל פעם זה היה פר, כאילו, של אנגלית? כן, אז שאלה טובה של איך לאמן את המודלים האלה. אז בעצם, אם אנחנו מסתכלים ברמת ה-SGD, או איך שאנחנו לא מאמנים את זה, אז אפשר לעשות כמה דברים. כלומר, בתרגיל אתם לא צריכים לממש batching, שזה אומר שבכל עדכון אנחנו בעצם מחשבים את הלוס על כמה דוגמאות ביחד. אבל בפרקטיקה בדרך כלל עושים את זה, כי זה מאוד משפר בצלילים. אז מה שאפשר לעשות במודלים כאלה זה מצד אחד להגיד, כל פעם אני אדגום batch של זוג שפות אחד, נגיד כל פעם אני אדכן פעם
20 משפטים מאנגלית גרמנית, 20 משפטים מאנגלית צרפתית וכן הלאה. ואופציה אחרת זה להרבב. כלומר, להגיד בכל בטש אני דוגם את כל השפות. אוקיי? אז אנחנו ראינו בניסויים האלה שמאוד מאוד חשוב דווקא להרבב. כי ברגע שנותנים בטשים הומוגנים כאלה שהם רק עבור שפה אחת, אז המודל קל מאוד לשכוח במיוחד השפות הנדירות יותר. אבל ברגע שמערבבים, אז הוא כן שומר על יכולת הכללה בכל השפות. לא עונה על השאלה? כן. אגב, זה היה מודל שאימנתם מאפס או שנשענתם על משהו כאלה? זה מאפס. אתה יכול לראות גם שהבלוסקור מתחיל מאפס. לא אמרתם שזה היה עם שימוש... לא, רגע, לא משנה. לא משנה, התבלבלתי. אוקיי. אוקיי, אז בעצם מה שאפשר לקחת מפה זה שבמקרה של הרב שפתי, הרעיון של מידול של הרבה שפות ביחד הוא יכול לא רק לעזור לטרנספר, אלא הוא גם סוג של רגולריזציה באיזשהו מקום. כלומר, לעשות את המשימה הקשה יותר למידה, כדי שתהיה לנו הכללה יותר טובה. ואנחנו נראה את זה גם בעוד נקודה, עוד רגע. אוקיי, זה באמת מה שראינו במודלים ה-low resource, כלומר, עם מעט דוגמאות. כשמסתכלים בכיוון ההפוך, כלומר, עוברים מאנגלית לשפות מסוימות, אז כבר אין את הבעיה הזאת, שימו לב, שבכל המקרים, דווקא one too many models, מודלים שהולכים מאנגלית לכל השפות, הם טובים יותר, בממוצע. אז למה זה קורה? שתי מישהו ראה? אז בגדול אפשר להסביר את זה בכמה צורות. דבר אחד, המודלים של ה-many to many הם צריכים למדל גם את אנגלית. Okay? ושימו לב שאנגלית היא אפילו שפה שהיא אפילו over-sampled כאן, נכון? כי אני יכול לעבור מאנגלית לכל השפות, אבל גם מכל השפות לאנגלית. זאת אומרת, אנגלית תופסת יותר מחצי מכל הקומבינציות בשפת היעד. כלומר, האנגלית היא מאוד מאוד משתלטת על הפרמטרים שהמודל צריך ללמוד, ולכן המודלים של ה-many to many יהיו פחות טובים כשיוצאים לשפות אחרות, כי הם צריכים למדל גם את האנגלית וגם את כל שאר השפות. כלומר, אם אין לנו את הבעיה של אנגלית, של השינון של האנגלית, או ספציפית גם בדאטה סטים האלה שהם multi-way, כלומר כל השפות הן אותה אנגלית, אז עדיף לנו דווקא לקחת מודלים פשוטים יותר, שמתאמנים על פחות כיוון. אוקיי, לכן כאן, ה-one too many זה בעצם המודל שעבד טוב יותר. כלומר, פחות משימות, פחות כיוונים, המודל מנתז טוב יותר את הפרמטרים לטובת כיוונים שהוא צריך לתמוך בהם. אוקיי, אז הנושא הזה של בעצם נשים לב שאם אנחנו מוטים לאנגלית והיא תופסת הרבה הרבה יותר נפח נקרא לזה במשימה שלנו, זה מה שצריך לשים לב אליו. וזה היום נכון גם במודלים כמו מולטילינגואל BERT וכל החברה האלה, אז הרבה חשיבות יש שם לאיך אני דוגם את הדוגמאות בזמן האימון. וחשוב לשים לב שאנגלית במיוחד לא מעפילה על כל השאר השפות. אז זה נקודה חשובה. אבל מה שראינו עד עכשיו זה באמת ניסויים שהם ב-low resource, אפשר לקרוא זה על גבול המשימת צעצוע. כלומר, אף אחד לא מוציא, נקרא לזה לעולם האמיתי, מערכת שמאומנת על כל כך מעט דאטה, 3,000 דוגמאות. אז מה שאמרנו, בואו נראה מה קורה אם אנחנו לוקחים ניסויים זהים, ובעצם לוקחים אותם לכיוון של יותר שפות, ויותר חשוב מזה, לדאטה סטים הרבה יותר גדולים. אוקיי? זה מראות, האם בעצם אותן מתקנות מחזיקות. אז מה עשינו במקרה הזה? לקחנו מודלים הרבה יותר גדולים,
מתקרב לחצי מיליארד פרמטרים, לעומת ה-213 מיליון בטרנספורמר ביג, וה-93 מיליון בטרנספורמר בייס, זאת אומרת מודלים מאוד מאוד גדולים. השתמשנו בווקבולרי של 64,000 סימבולים, ששוב, הוא משותף לכל השפות שמידלנו. שימו לב, שבמיוחד כשמשתמשים בשפות כמו סינית וקוריאנית וכו', אז רק כמות האותיות שצריך לתמוך בה היא עצומות. כלומר, 24,000 תווים באתר מילים היו דפוסים רק עבור האותיות, כי כמו שאתם זוכרים כשלמדנו על CP, קודם כל הוא צריך ללמד את כל, את כל האותיות האפשריות. אז רק זה תפס המון מקום. והשתמשנו בדאטה פנימי, שהוא בעצם קרא 102 שפות, לב מאנגלית, כלומר, זה אותו דאטה, פשוט הפכנו את הכיוונים, אבל מיליון דוגמאות פר זוג. Okay, כלומר, עכשיו אנחנו גם במצב שהוא מאוזן, יש לנו אותה כמות דוגמאות לכל זוג, וגם הרבה יותר דוגמאות. Okay? ועוד דבר שהוא נחמד פה, זה שזה לא אותה אנגלית, זה לא מולטי-ווי פארלל, כלומר, זה פשוט משפטים שונים באנגלית עבור כל זוג. זה ברור? זה גם היה חלק מהמאמר שפרסמתם? כן. אוקיי. עוד שאלות? אוקיי, אז בעצם מה קורה במודלים כאלה? כשאנחנו הולכים לסטטיק שהוא הרבה יותר מציאותי. אז כשמסתכלים לאנגלית, כמו שראינו בהתחלה, שימו לב שעכשיו אנחנו פתאום לא רואים את התופעה המוזרה שראינו. אם אתם זוכרים, ב-Low Resource, אז ה-Many to Many עבד טוב יותר מה-Many to One, כי הוא מנע בעצם את ה-Overfitting, הוא מנע את השינון של האנגלית. אבל עכשיו, כשאנחנו נמצאים עם דאטה הרבה יותר גדול, ושהוא לא שכפול של אותה אנגלית להרבה שפות, אז בעצם כבר המודל גם ככה לא יכול לשנן, ולכן דווקא ככל שניתן לו פחות משימות, הוא יעבוד יותר טוב. לכן many to one, שיש לו משימה הרבה יותר קלה, הוא עובד יותר טוב מממוצע על כל השפות האלה. אוקיי, זה ברור? אולי? שימו לב שיש פה את איטלקית וגרמנית, שדווקא הבייסליין עבד טוב יותר. למשל גרמנית כאן, אתם רואים שה-Many to Many היה 37, זה די הרבה, שתי נקודות בלו, יותר טוב מה-Many to One. אז כאן, מה שראינו זה תופעה מעניינת, שה-Many to One הגיע ל-38 בלו באיזשהו שלב לאורך האימון, אבל במהלך האימון, הוא דווקא ירד. כלומר, גם כשאנחנו מאמנים הרבה שפות לאנגלית, עדיין יש תחרות גדולה על הפרמטרים. שימו לב, האנקודר כאן צריך לתמוך ב-100 שפות. לכן, יכול להיות שבמהלך האימון, שפה אחת תהיה במצב מאוד טוב, הרבה פרמטרים יוקצו לה על ידי האימון, ויכול להיות שלאט לאט, שפה אחרת דווקא תשתלט הפרמטרים, ודווקא הביצועים עבור השפה הזאת ירדו. כלומר, מה שראינו זה שאם אתה בוחר את המודל הכי טוב עבור זוג שפות ספציפי במהלך האימון, אתה עדיין תקבל תוצאות הכי טובות במני טוואן. אבל אם אתה בוחר את המודל שהיה הכי טוב בממוצע על כל השפות, אז לא דווקא תקבל את הכי טוב יותר שפה. כלומר, יש לנו פה חד משמעית הוכחה לבעיה של ההפרעה. כלומר, ששפות כן מתחרות אחת עם השנייה על המשאבים, על הפרמטרים של המודל הזה. אוקיי? שאלות? ברור. מעולה. כשיוצאים מאנגלית, אז יש לכם ציפיות מה יעבוד יותר טוב במודל של ה-Many to Many או ה-One to Many?
מני טו מני יעבוד יותר טוב? למה? כי אין הרבה שפות שהן מאוד דומות אחת לשנייה, או שפה שיש בה יותר דאטה מבכל זוג אחר כזה, אז זה יתחלק יותר, באופן יותר אחיד בין השפות. לא יודע, השערה. אוקיי. מישהו חושב אחרת, הפוך? שדווקא one too many יעבוד יותר טוב כשיוצאים מאנגלית? אוקיי, אז נגלה. אז במקרה הזה, one too many היה חד משמעית יותר טוב בכל הכיוונים. ושימו לב שזה בעצם גם התופעה שראינו ב-low resource. כלומר, כשאנחנו הולכים משפה אחת להרבה, ואנחנו... כן, שומעים. שומעים אותי עכשיו? כן. כן, יותר טוב. רגע, אני יודע לשמוע אתכם. אוקיי, תשמיעו קול רגע. שומעים אותך. מעולה. אז מה שקורה כשיוצאים מאנגלית לכל השפות, אז שימו לב שבכל מקרה יש לנו משימה קשה. כלומר, בכל מקרה המודל צריך ללמוד לתרגם לכל השפות האפשריות חוץ מאנגלית. כלומר, בכל מקרה הוא מתמודד עם משימה מאוד מאוד קשה, וגם הדאטה מאוד מאוד גדול, אז הוא לא יכול לשנן בכל מקרה. לכן במקרה הזה, אז דווקא המודל one too many יהיה עדיף, כי הוא פשוט צריך להתמודד עם משימה הרבה יותר קלה. אוקיי, תחשבו אז שהוא צריך לתרגם ב... נקרא לזה 100 כיוונים, 100 אנגלית לכל אחת מהשפות האחרות, לעומת המודל many too many שמאומן על פי 2 כיוון. לכן הוא צריך לנצל את הפרמטרים עבור שני הכיוונים. אוקיי? אז זה מה שקורה בכיוון הזה. שימו לב שמה שנחמד זה שכשמסתכלים על שיפור לעומת הבייסליין של שפה אחת, אנחנו רואים פה שיפורים מאוד משמעותיים. אוקיי? ששוב, זה מראה את היתרון באימון של מודלים שהם ג'וינט, במיוחד כשיש לנו מגוון גדול של שפות. אוקיי. אז בואו ננסה להבין מה בדיוק קורה במודלים האלה. מה הם לומדים? אז עד עכשיו ראינו מקרים די קיצוניים של מעל 100 שפות במודל אחד. יכול להיות שזה קצת יותר מדי. אוקיי? יכול להיות שבאמת הגענו לקצה של מה שהמודל יכול לעשות מבחינת הפרמטרים שלו, שוב, למרות שהוא מאוד מאוד גדול ויש לו כמעט 500 מיליארד פרמטרים. אבל השאלה היא מה קורה כשאנחנו מנסים קצת להקל. אז בעצם רוצים לשאול מה הטרייד-אוף בין מספר שפות לבין הביצועים של המודל. ואנחנו מודדים את זה גם על כיוונים הסופרווייז, כלומר גם על כיוונים שאנחנו מאמנים עליהם, וגם על הכיוונים שהם זירו שוט. Okay, גם על כיוונים שבעצם המודל לא מאומן עליהם בשום רגע במהלך האימון. הוא לא רואה דוגמאות כאלה. אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו לוקחים את אותו מודל, שומרים אותו fixed, אוקיי? מבחינת כמות פרמטרים, אוצר המילים וכו'. אבל אנחנו כל פעם מאמנים את אותו מודל על כמות שונה של שפות. אנחנו מתחילים מחמש שפות, חמש זוגות של שפות בעצם, ואז אנחנו כל פעם מוסיפים עוד ועוד זוגות, ומאמנים מאפס. אז מה קורה? יש לנו מודל many to many, פעם אנחנו מאמנים אותו על 5 שפות, פעם 25, 50, 75 ו-100. אוקיי? אז מה אנחנו רואים פה כשאנחנו עושים אבלואציה על הכיוונים שעליהם אנחנו מאמנים? אנחנו רואים שדווקא ככל שמוסיפים שפות, הביצועים בממוצע יורדים. אוקיי?
למה זה קורה לדעתכם? זה משימה יותר קשה. משימה הרבה יותר קשה. אנחנו אכפת לנו רק מהשפות האלה שאנחנו בודקים כאן, אבל ככל שאנחנו מוסיפים עוד ועוד ועוד שפות, למרות שהמודל הוא כל כך גדול, אנחנו מתחילים להגיע לצוואר הבקבוק. אוקיי? אז כן, יש מקום שבעצם היינו רוצים לשחק עם הטרייד-אוף הזה. אוקיי? ומהשפות זה יכול להיות משהו קיצוני. מדי. בעצם מה שאנחנו אומרים פה זה שאם אנחנו רוצים להגיע למצב שבו אנחנו תומכים בכזאת כמות של שפות, יכול להיות שאנחנו צריכים מודלים הרבה יותר גדולים. וזה היו כמה עבודות המשך, אפשר לדבר עליהן אחר כך. כן, מה השאלה? ניסיתם לבדוק את זה על משפחות של שפות, נניח שפות לטיניות או... כן, אז אנחנו נדבר על זה עוד רגע. שאלה טובה. בדקתם ביצועים גם על פחות מחמש? או שכאילו, יש איזה גודל אופטימלי שהגעתם אליו? כאילו... אז ספציפית כשבדקנו אחד לאחד, זה עבד פחות טוב. אוקיי? אוקיי, אז אנחנו רואים ממש טרייד-אוף בין כמות השפות לביצועים, וזה בעצם אומר שאולי אנחנו צריכים מודלים יותר גדולים במקרים כאלה, ושימו לב שכאן אנחנו לקחנו רק מיליון דוגמאות לכל זוג, שבמציאות זה לא כל כך הרבה. כלומר, אפילו בתחרויות האקדמיות של WMT, יש שם זוגות שמגיעות לעשרות מיליונים. וזה חופשי לכולם, וכולם יכולים לאמן כאלה מודל. אז אפילו שהיינו רק במיליון פר שפה, כבר ראינו את הבעיות. זה באמת צועק שאנחנו צריכים מודלים הרבה יותר גדולים. האנליזה השנייה שעשינו, אז אמרנו, אוקיי, אז זה מה שקורה בכיוונים שבעצם עליהם אנחנו מתאמנים. השאלה היא, מה קורה בכיוונים שהם זירו שוט? שוב, אני מזכיר מה זה זירו שוט. אם נגיד אנחנו מאמנים את המודל מרוסית לאוקראינית, סליחה, מרוסית לאנגלית ומאנגלית לאוקראינית. אוקיי? אז זירו שוט אומר שאחרי שאימנתי את הדבר הזה, אני עכשיו מבקש מהמודל לעבור מרוסית ישירות לאוקראינית, בלי לעבור דרך אנגלית. אוקיי? זה בעצם אולי המבחן האולטימטיבי נקרא לזה, ליכולת ההכללה של המודל. כי הוא אף פעם לא ראה את הזוג הזה באימון, והדבר הזה יכול לעבוד רק אם המודל באמת למד איזשהו ייצוג כללי מספיק שמאפשר לו לעבור ישירות בין השפות האלה, בלי לעבור דרך אנגלית בצורה מפורשת. אז מה שאנחנו רואים כאן זה משהו אחר. אז אם אנחנו מסתכלים שוב על הממוצע, דווקא כשאנחנו ב-50 שפות, יש לנו איזשהו בלנס בין כמות השפות ליכולת ההכללה. כלומר, דווקא זה שהמודל ראה יותר שפות, זה עזר לו להכליל בזירו שוט. אוקיי? באוקראינית לרוסית זה מאוד מאוד בולט. אוקיי? באופן כללי, שפות שהן דומות יותר, הרבה יותר קל שהן יעבדו בצורת זירו שוט, למרות שנגיד... עדיין רואים שיפורים קטנים אמנם, גם בשפות מאוד מאוד שונות, כמו ערבית, צרפתית וכו'. וכשמסתכלים על הגרף הזה, אז זה ממש צועק את זה. אוקיי? אז זה שוב אוקראינית לרוסית, הבלו סקור, וזה בעצם לאורך האימון, אוקיי? לכל ציר ה-X זה העדכונים, אוקיי? או כמו האפוקים שאתם צריכים לעשות בתרגיל, ציר ה-Y זה הבלו סקורס. אז בעצם אנחנו רואים שדווקא כשיש הרבה שפות, 50 ומעלה, אז בעצם ה-Zero Shot, שזה מבחן ההכללה של המודל, מתחיל להתייצב. כלומר, כן, כשאנחנו רואים לו הרבה, מראים הרבה מאוד שפות, המודל נכנס לאיזשהו מצב שהוא חייב לייצר איזשהו ייצוג שהוא מספיק מכליל, הוא חייב לדחוס, נקרא לזה, את הייצוג הפנימי שלו, כך שהוא יכליל בכל השפות, והם יוכלו להשתמש כולם באותם פרמטרים, וזה בעצם מה שמביא גם לביצועי זירו שוט היציבים.
אוקיי? אז זו נקודה שבעיניי הייתה מאוד מאוד מפתיעה ומעניינת לראות. אז עבודת המשך של העבודה הזו, גם מצוות המחקר בגוגל טרנסלייט, אמרה, בואו נסתכל מה בדיוק המודלים האלה לומדים לשפות השונות. אז מה שהם עשו, הם לקחו ייצוגים של משפטים מהאנקודר, אוקיי? עבור כל השפות, והם עשו לזה איזשהו הנמחת מימד, SVCCA, איזשהו אלגוריתם להנמחת מימד, ואז הם הסתכלו איפה השפות נופלות במרחב. אז מה שהם הראו, וזה באמת תוצאה מאוד מאוד יפה, ששפות שהן דומות מבחינת משפחת השפות, ברמה בלשנית, הן גם נופלות במרחב דומה בייצוגים שהאנקודר לומד. שפות סלאביות, כמו רוסית ובלרוסית, באמת נמצאות במרחב, מאוד קרוב במרחב החבוי שהמודל לומד, רוסית, בלרוסית, אוקראינית וכו'. או למשל שפות אסיאטיות, שפות אפריקניות, ועברית וערבית, לדעתי, גם נופלות. יש לנו פה את עברית, IW, שהיא נפלה יחסית קרוב לטורקית וערבית, שפות שהן גם עשירות מורפולוגיות. אז זה באמת מראה לנו שהמודל כן לומד איזושהי הכללה, או איזושהי שפת ביניים שהיא משותפת לכל השפות, באיזושהי צורה מופשטת. אז זה תוצאה מעניינת בהקשר הזה. עוד דבר שהם שמו לב אליו זה שהייצוגים של שפת המקור הם מאוד תלויים בשפת היעד שהמודל עומד. כלומר, וזה דבר שוב שהוא מאוד הגיוני, כי ברגע שאנחנו מאמנים מודל end-to-end, אז כמובן שהייצוגים שהאנקודר לומד מושפעים גם ממה שהדיקודר בעצם ראה. אוקיי? אז זה לא שהאנקודר לומד איזשהו משהו שהוא מנותק לגמרי משפת היעד, אבל כן, אנחנו רואים דברים שנלמדים במשותף לשפות שהן קרובות אחת לשנייה. עוד דבר נחמד שהם ראו שם זה ששפות שהן high resource, כלומר, שיש הרבה דוגמאות עבורן, הן הרבה יותר רובסטיות לפיינטיונינג. למה הכוונה? אם עכשיו אני מאמן מודל עבור זוג שפות שיש בו הרבה מאוד מידע, הרבה דאטה לאימון, ואז אני אעשה פיינטיונינג, אימון המשך, על זוג שפות הרבה יותר קטן, ככל שהשפות שלמדתי עליהן, הסט האימון שם יהיה הרבה יותר גדול, אז כך גם המודל יהיה יציב. כלומר, הוא לומד כבר משהו שהוא מספיק שימושי לו, כך שהוא לא צריך לשנות הרבה את הפרמטרים כשהוא עושה פיינטיונינג. לעומת זאת, אם עושים אימון מקדים על זוג שפות קטן, אז נלמד משהו שהוא מאוד מאוד ספציפי, ולכן ברגע שעושים פיינטיונינג, המודל צריך ללמוד הרבה דברים מחדש. ולכן זה יהיה הרבה יותר שינוי בפרמטרים כשעושים פיינטיונינג. אז זה באמת עבודה מעניין שמסתכלת פנימה מה קורה במודלים כאלה. שאלות? אוקיי. אז נסכם. אז דיברנו על זה ש-NMT, תרגום מבוסס Neural Networks, הוא כלי מאוד מאוד חזק, אבל צריך הרבה מאוד טריקים כדי לגרום זה לעבוד טוב. אוקיי, ומה זה אומר? אנחנו צריכים לטפל באוצר מילים גדול, שזה אומר או להשתמש ב-unknowns וטריקים כמו copy mechanism, character level models, כמו שדיברנו, או איזשהו אמצע שזה ה-subword models, BPE, word piece, sentence piece וכו'. זה בעצם מאפשר לנו בקלות ללמוד מודלים
עם אוצר מילים גדול, גם בקלט, גם בפלט. עוד דבר חשוב כדי לייצר מודלים חזקים, זה להשתמש במידע לא מתויג, כלומר, במידע בשפה אחת, בשפה בודד. וכדי לעשות את זה, יש language model fusion, שזה האמת משהו שדילגנו עליו בשיעור שעבר. למעשה הוא קצת פחות פרקטי גם, אבל בגדול הרעיון הוא לעשות מה שעושים בסטטיסטיקה mission translation, כמו שראינו, שבכל צעד של הדיקודר, אז לא מסתכלים רק על המודל תרגום, אלא גם על מודל שפה, והם פשוט משלבים את הציונים שלהם. אז זו אופציה אחת, שהיא פחות תפסה נקרא לזה, אבל האופציה הרווחת היא באמת back translation, בצור של דאטה סינתטי על ידי תרגום. אז זה באמת חשוב בשביל זה. Transfer learning, להתחיל ממודל שאומן על זוג אחד, ולהמשיך על זוג אחר, ובעצם המשך ישיר של זה, או הרחבה של זה, זה תרגום רב שפתי. שככל שאנחנו מוסיפים שפות, אנחנו בעצם יכולים לאפשר יותר טרנספר, וגם זה הרבה יותר פרקטי מבחינת deployment. אוקיי? זהו. סיימנו קצת מוקדם היום. שאלות על מה שדיברנו? היה מגניב. כן. לי יש שאלה כללית אליך, אולי תגיד כן. לנו, מהניסיון שלך, איזה שפה היא הכי פשוטה? הכי פשוטה בקשר של, כאילו, נניח מהאנגלית, היא הכי מעט דוגמאות ונדרשות כדי להאמין מודל. שאלה ממש טובה. בתרגום, הרבה פעמים יכול להתעסקו עם השאלה הזאת ישירות, אבל האמת שבזמן האחרון יש כמה עבודות, ספציפית מג'ון סופקינס, ג'ייסון אייזנר, אני יכול לשלוח ממש מ-ACL האחרון, לדעתי, שהם ממש רצו לבדוק את הדבר הזה, כלומר, איזה שפות קל יותר לעשות להם מודל שפה. זה בעצם מה שהם ניסו לעשות. ובעצם כדי לשאול את השאלה הזאת, זה בכלל שאלה שקשה לשאול, נכון? כלומר, מה זה שפה יותר קלה? כאילו, איך אני בכלל משווה את הדבר הזה? אז דווקא כן. כדי להשוות, הם הלכו לתרגום. מה הרעיון? הם אמרו, כדי להשוות אפלס טו אפלס בין שפות, אנחנו חייבים להביע את אותם רעיונות, אבל בשפות שונות. אז מה הם עשו? הם לקחו קורפוס של תרגומים של אותו טקסט, אני חושב שזה היה התנ"ך, ואז הם למדו language model לכל שפה. אז בעצם אומרים, הנה תראו עכשיו אנחנו בעצם מביאים את אותם רעיונות בשפות שונות, ובואו נראה בעצם איפה הפרפלקסיטי גבוה יותר וכו'. אז זה עבודות ממש מהזמן האחרון, אני אשלח אחרי השיעור, אבל בגדול יש הרבה היבטים שמשפיעים על התוצאות, הדבר אולי הכי בולט זה כל העניין של המורפולוגיה. אוקיי? כלומר, עד כמה בשפה יש אי-וודאות כשאתה מסתכל על מילה מסוימת. נגיד, שפות כמו עברית וערבית, שאין לנו את הניקוד יותר, אז זה שפות שיהיה מאוד קשה. כי יש לך הרבה יותר אי-וודאות כשאתה בא גם לקודד משפט וגם כדי לג'נרט משפט. אז זה למשל מה שיכול להשפיע. אנגלית היא דווקא יחסית קלה בהקשר הזה. היא אין לה את העושר המורפולוגי הזה, גם ספרדית. אז אם הייתי זורק ככה מהשרבול, אז הייתי אומר אנגלית וספרדית הן יחסית קלות, ועברית וערבית הן שפות קשות יותר, גרמנית, שהיא שפה שיש בה מילים מאוד ארוכות, אבל אפשר להסתכל במאמר הזה ולראות מה הם עושים. גרמנית היא לא דומה לאנגלית? הן מאותה משפחה, אבל הן כן שונות למשל בסדר של בתחביר של המשפטים, כלומר, בגרמנית יש לך פעלים מפוצלים, שחצי מהפועל נמצא בתחילת המשפט, חצי בסוף המשפט, זה כל מיני תופעות שאין לך. למעשה, ספציפי לגבי העניין הזה, אז בימים שלפני ה-Neural Machine Translation, אז מה שהיו עושים זה ממש מריצים מנתח תחבירי על כל המשפטים בגרמנית, ואז ממש מזיזים אותם, מזיזים שם את המילים, כך שזה יהיה דומה בסדר לאנגלית. כלומר, תחשבו שממש לוקחים מילה בגרמנית, שמים אותה בצורה מלאכותית ליד מילה אחרת במשפט, רק כדי שהסדר יהיה דומה לסדר שזה מופיע באנגלית,
ואז הם מאמנים מודלי פרייז-בייסט. וזה היה מאוד עוזר. וואלה. מגניב. עוד שאלות? יש לי שאלה כללית שממש קשורה לשיעור הזה. אפשר? כן. לגבי המבחן, אני קצת לא בטוחה מה נסגר בסוף, אם יש או אין. כן. אז כאילו, בתחילת הסמסטר, כאילו, נקרא לזה סילבוס, הוא אמר שיש. לא ממש הבנתי מהמזכירות לגבי עד כמה אפשר לעשות שינויים בדבר הזה. אז אני צריך לבדוק איתם את זה, גם את זה וגם את העניין של המועד הגשה של התרגיל. ספציפית, השבוע אבא שלי אילה, המזכירה נפטר, אז פחות יותר קשה לתפוס אותם, אבל אני אנסה לתפוס אותם עד סוף השבוע, ואני אודיע לכם סופית לגבי שני הדברים האלה. אני מעדיף, כן, להקל בגלל הקורונה, וגם זו פעם ראשונה שהקורס קורה. באופן כללי, לפי המכתב שנשלח מסגן הרקטור, זה כן אפשרי, כאילו, כל הרעיון. Okay. אם המטלות הן מעל 50%. כן. אז אצלנו הן בדיוק 50, אז זה אמור לתפוס, כאילו. בדיוק. Okay. אז בגדול, כאילו, שוב, גם מבחינתי, אני חושב שהקורס הזה זה קורס פרקטי, שבא ללמד אתכם את ה... ממש את הכלים שאתם יכולים להשתמש בהם, אחר כך שאתם... ניגשים לבעיות NLP, אז לעשות מבחן תיאורטי של ללמוד כמו תוקי את הנושאים זה פחות מה שמעניין אותי. אחרי אני כן נוטה שפשוט לשים את כל המשקל על התרגילים, והם באמת אמורים להיות הדרך הכי טובה ללמוד את החומר. אז אני אתקן אתכם, אבל אני כרגע... מה שאני לפחות נעשה זה שכל המשקל יהיה על התרגילים. אוקיי, תודה. עוד שאלות? אוקיי, מעולה. אז בשיעורים הבאים, יש כמה נושאים שרציתי שניגע בהם. נושא אחד זה כל מה שקשור ל-unsupervised translation. אז זה נושא שהוא מאוד חדש, לפחות ב-neural machine translation, וכמה זה נהיה פרקטי. ממש מהשנתיים האחרונות, אז נעשה הרצאה שבה נכסה בגדול את הרעיונות שהתחילו את הדבר הזה, ונעשה להגיע גם לעבודות היותר האחרונות. ועוד שיעור רציתי להקדיש באופן כללי, NLP, שהוא מולטילינגואל, בהרבה שפות, שזה גם מתקשר לטרנספר לרנינג, לברט, וכל המודלים שהיום משתמשים בהם בכל מקום. אז זה עוד שיעור שחשבתי לעשות, על טרנספר לרנינג ומודלים שהם מולטילינגואל. זה גם מתקשר לנו מאוד לנושא של טרנסליישן. אם יש עוד דברים שמעניינים אתכם, או שתרצו שנחזור עליהם וכו', אז אתם מוזמנים להגיד לי אופליין. מה עם הנושא של BERT? אנחנו נדבר על זה? אז כן, אז בשיעור של טרנספר לרנינג, שהדגש שם יהיה על מולטילינגואל, אבל אני גם אתן את הבסיס על BERT ובעצם מה שהוביל למודלים הרב שפתיים. אז כן, אני אנסה לחסות את זה. עוד שאלות? מעולה. אז להתראות בשבוע הבא, ונמליץ להתחיל את התרגיל כי יש בו עומק. תרתי המשמע. להתראות. תודה רבה, ערב טוב. ביי, תודה רבה. ביי. רואי? כן. אף פעם לא יצא לנו לדבר עדיין. שנייה.